היי לכם, שמי אלעד, אני בעיקרון בוגר קורס All Seller יולי 2022. אני רוצה להגיד המון תודות לגל וליאור. הקורס מושלם, באמת כאילו אני חייב להגיד שעברתי הרבה קורסים, אם זה אינטרנטים, אם זה קורסים בצורות אחרות, והקורס הזה הוא באמת ברמה מעל ומעבר. אם זה כניסה לפרטים, אם זה עם דוגמאות, אם זה עם קבצים, ואחד הדברים שאני הכי אהבתי בקורס הזה זה שבאמת במהלך הקורס אנחנו פגשנו אנשים מכל התחומים ומכל השלבים של העבודה של ה-All Seller, אם זה מבחינת טלפנים, אם זה מבחינת חברות טייטל, אם זה מבחינת אנשים שנמצאים בשטח, אם זה מבחינת אנשים שמתמחים ב-SMS'ים, וכל האלה, ואתה יכול לשאול אותם את השאלות ובאמת ללמוד את התהליך, וזה ממש מוסיף ושאתה באמת מדבר עם מישהו בצורה כזאת. גל, עם הניסיון העשיר שלו, פשוט לימד אותנו דברים שלא חשבנו בכלל עליהם, ודרכים של יצירות לידים ומערכות וחוזים שבאמת איך לקרוא ועל מה להתמקד. אני חייב להגיד שזה היה פשוט קורס שמשנה. אני כרגע בשלבים מתקדמים לסגירת חוזה ראשון, מקווה שזה יגיע בקרוב, ומי שיעשה את הקורס הזה באמת מומלץ ביותר, ומאחל לכם, לכל מי שיעשה אותו, המון המון הצלחה בהמשך. תודה רבה גל וליאור.